שימו לב איזה יופי. היה מלא כתמים, לכלוך. ניקנו עם כיתור, עם הזרקה, כל הכתמי שתן נעלמו. הכל. שימו לב איזה לבן. איזה נקי. רבותיי, זה הגיוני שאפשר להוריד כתמי שתן? לא הגיוני. כך, תצלם אותי. זה לא הגיוני, רבותיי. אתם חושבים שאנשים אומרים לכם שלא ניתן להוריד כתמי שתן? שקרנים, גנבים ובוזזים. כן ניתן להוציא כתמי שתן. בבקשה, הוכחה. כמו חדש. רבותיי, תסתכלו עליי טוב בעיניי. אני אחד מתוך 6-8 מיליארד בני אדם בעולם, בלעדי בעולם, לא במדינת ישראל, שיודע להוריד כתמי שתן. שתן. בכל סוגי הקטנים. גם כתמי דם, כתמי שתן. שימו לב. שימו לב. חדש. באמת חדש. יופי. מעולה.